בואו נראה דוגמה נוספת לאותו מקרה. כאן יש לנו את הפונקציה y של t שווה 13 כפול e בחזקת מינוס 5t כפול סינוס של 4t. אז גם כאן יש לנו מכפלה של שתי פונקציות. אם נרצה לעשות לזה התמרת לפלס, התמרה של 13 כפול e במינוס 5t כפול סינוס של 4t. אז כמובן 13 הוא מקדם, על פי תכונת הליניאריות נרשום אותו בחוץ, נוציא אותו החוצה מהתמרה, וישאר לנו לעשות התמרה של מינוס 5t, e במינוס 5t, כפול סינוס של 4t. עכשיו בדיוק כמו מקודם נראה שיש לנו פה מכפלה של שתי פונקציות, פונקציית אקספוננט ופונקציית סינוס. אז אנחנו כבר למדנו שלא עושים פשוט התמרה של זה כפול התמרה של זה, לא עושים התמרה של אקספוננט כפול התמרה של סינוס, כי זה לא נכון, זה נכון רק במקרה שיש לנו חיבור בין שתי פונקציות. במקרה שיש לנו מכפלה של שתי פונקציות, עלינו ללכת לטבלה ולחפש פונקציה שנראית כמו הדבר הזה. אם נחפש בטבלה, נראה שזה בדיוק התמרה מספר 12. התמרה מספר 12 יש לנו את הפונקציה e במינוס at כפול סינוס של אומגה t. אז אצלנו a זה 5 ואומגה זה 4. אז נוכל לרשום 13 כפול מה התמרה של הביטוי הזה, אומגה חלקי בסוגריים s פלוס a בריבוע פלוס אומגה בריבוע. אז אצלנו אומגה זה 4, אז זה 4 לחלק לתח סוגריים s ועוד a, אצלנו a זה 5, אז זה s ועוד 5 בריבוע פלוס אומגה בריבוע, שאצלנו אומגה זה 4, זה 4 בריבוע. וזאת היא התמרה שלנו. עכשיו רק נרשום את זה מסודר. אז יהיה לנו 13 כפול 4, זה 52, לחלק, פתח סוגריים, s ועוד 5 בריבוע, ועוד 16. וזאת היא התמרה של הפונקציה שלנו y של t. אז בואו נחזור על מה שהיה לנו. תכונת הסופרפוזיציה עובדת רק במצבים שיש לנו סכום של פונקציות בסיסיות בטבלה. כאשר יש לנו מכפלה של שתי פונקציות, לא משתמשים בסופרפוזיציה, לא מפרידים את זה למכפלה של ההתמרות. אם תזכרו את זה, יהיה לכם טיפ שיעזור לכם במקום שהרבה אחרים נופלים. ואתם תדעו איך לעשות את זה נכון, על ידי שימוש בפונקציות מסוימות בטבלה, התמרה 6 והתמרות 12 ו-13.